שלום לכם, צופים יקרים. אנחנו לפני שבת, חיי שרה. שבת שבה יצחק אבינו מוצא אישה, מוצאים אותה בשבילו. והייתי רוצה לדבר על הנושא טוב אחרית דבר מראשיתו. איך זה מתקשר? בואו נסתכל על דמותו של יצחק אבינו. בטרם יצורך בבן ידעתיך, בטרם תצא ברחם יקדשתיך. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אבל שרה אשתך ילדת לך בן, וקראת את שמו יצחק, וחרתי את בריתי איתו, ניבאו איתו עולם לזרעו אחריו. ועוד פסוק, בעת בריתי אקים את יצחק, אשר תלד לך שרה למועד הזה בשנה האחרת. לכרות ברית עם בורא עולם, צריך אדם להיות במדרגה מאוד גבוהה. יצחק אבינו, הקדוש ברוך הוא קראת איתו ברית עוד לפני שנולד, עוד לפני שנוצר. זה פלא. השם שלו קבוע מראש. הברית איתו קבועה מראש. וביצחק יקרא לך זרע, זה הזרע שימשיך אותך, רוחנית. זאת אומרת, כבר הכל קבוע מראש. גם אשתו, רבקה, אליעזר עומד משתאה, לפני שהוא אפילו מבטא את התפילה, עוד הוא מחשב בליבו, והנה רבקה יצאת. והיא כבר מגיעה. היא רעייתו של רבקה, בת זוגו. ואליעזר משתאה. וכך אומר לבתואל ולבן, מספר להם את כל הסיפור. והם שהיו עובדי אלילים, מגיבים בהשתאות. בהפתעה. מאז שם יצא הדבר, לא נוכל לדבר אליך רע אותו. כלומר, הכל מוכן מראש. גם הברית עם יצחק, גם השם של יצחק, גם בת זוגו. זה נקרא טוב אחרי דבר, כשהוא טוב מראשיתו. נקודה ראשונה, לאורך כל הדרך. אבל יש טוב אחרי דבר מראשיתו, אדם שהוא טועה בדרך. רק בהמשך דרכו, הוא עומד על דעתו. ואז הוא בעצם חוזר בתשובה, וכל דרכו הראשונה משתפכת. יש ילד שהוא נולד, שכבר מראש אתה רואה דרכו סלולה, ויש ילד שהוא מרדן, לא מקבל כל דבר. צריך לנסות כל דבר, הוא צריך להפנים, זה צריך להיות מקובל על ידו. אז יש טוב אחרי דבר כשהוא טוב מראשיתו, ויש טוב אחרי דבר יותר מראשיתו. זה בעלי תשובה. בדיוק כך, יש פסוק שמתפרש לאותם שני כיוונים. הפסוק הזה, הוא חנוך לנער על פי דרכו, גם כי הזקין לא יסור ממנה. אז אפשר לומר, חנוך לנער על פתח דרכו, כמו באבן גדולה על פי הבאר. גם כי הזקין לא עשו ממנה. זאת אומרת, בן ממושמע שהולך בתלם. ומהיום הראשון אתה מחנך אותו, שם אותו על פתח דרכו, והוא ממשיך במקום ששמת אותו, תקדם. ויש ילד שצריך להתנהג איתו בצורה אחרת. כל דבר הוא אומר לא, הוא רוצה לנסות בעצמו. רק בסוף הוא מגיע. אז על זה נאמר חנוך לנער, על פי דרכו, בהתאם לאופיו. זה הפירוש השני. איך צריך להתנהג עם ילד ממושמע? אומרים לו לאן ללכת. איך צריך להתנהג עם ילד שהוא מרדן? אסור להגיד לו לאן ללכת. אבל מציגים לפניו את כל הדרכים. ואומרים, אם תלך בדרך הזו, הדרך ללא מוצא. בדרך אחרת, תחשוב,
ואז הוא הולך בדרך ללא מוצא, רואה שהיא לא מוצאה. שוב, מנסה, ורואה שזה לא הולך. עד שהוא מגיע לדרך הנכונה, זאת אומרת, פועל בדרך השלילה. הוא שולל את מה שלא נכון. על ידי כך הוא מגיע אל הנכון. בוא נראה מה קרה עם אלישע בן אבויה. רבי מאיר היה יושב בדורש בית המדרש מטבריה, והיה אלישע בן אבויה רבו עובר בשוק רחוב עד סוסו בשבת. באו ואמרו לרבי מאיר, אלישע רבך עובר בשוק, מיד יצא אליו. אמר לו אלישע, במה היית עושה? אמר לו בפירוש פסוק בקהלת, טוב אחרית דבר מראשיתו. אמר לו אלישע, ומה אמרת בו? אמר לו רבי מאיר, יש לך אדם שעושה מעשים רעים מנע אותו, ובזקנותו עושה מעשים טובים. אמר לו אלישע, רבי עקיבא רבך לא כך אמר, אלא טוב אחרית דבר כשהוא טוב מראשיתו. רבי מאיר לא יכל לשאת שאלישע בן אבויה רבו סטה מדרך הישר, וכפר בכל, אחרי שהוא הגיע למעלה של מעשה מרכבה, והיה מטייל על הסוס בשבת, והיה מנסה להחזיר אותו בתשובה, טוב אחרית דבר מאשר ראשיתו. אמר לו אלישע בן אבויה, לא, רבי עקיבא היה ככה מפרש, טוב אחרי דבר כשהוא טוב מראשיתו, ואני לא הייתי טוב מראשיתי, לכן קרה לי מה שקרה, שבאמצע דרך התהפכתי. מה היה לו טוב מראשיתו? וכך היה מעשה, אבויה אבי, כך מספר אלישע בן אבויה, מגדולי הדור היה, כשבא, זאת אומרת, מחשובי הפרנסים, כשבא למולני, ברית המילה, קרא לכל גדולי ירושלים, וקרא לכל גדולי הדור, וקרא לרבי אלעזר ורבי יהושע עמהם, כשאכלו ושתו, התחילו אומרים מזמורים, אלו חרוזים, אמר לו רבי אלעזר ויהושע, אלו עוסקים בשלהם, אנחנו נעסוק בשלנו. התחילו בתורה, מן התורה לנביאים, מן הנביאים לכתובים, והיו דברים שמחים כנתנתם מסיני, והאש מלאה את צבירותיהם, עיקר נתינתן לא מסיני ניתנו באש. אמר אבויה, אביו של אלישע, הואיל וכך הוא גדול כוחה של תורה, הבן הזה אם יתקיים לי, הרי לי נותנו לתורה. מסיים אלישע, ואומר רבי מאיר, ועל ידי שלא הייתה כוונת מחשבתו לשם שמיים, לא נתקיימה ביתורתי. הוא מגלגל את האחריות, דיבוי את המילה, מגלגל את האחריות, מה עשה אבל אביו, ומה לא לשם שמיים שרצה הרם, אמר כמה גדול כוחה של תורה. כך הוא מסביר מה שקרה לו. הפירוש הוא, אלישע בן אבויה הגיע למדרגה גבוהה מאוד, שרק ארבעה חכמים הגיעו אליה, למעשה מרכבה. ישבו והגו בנקודות הכי עליונות. וכך אומרת הגמרא, תנוע בנן, ארבעה נכנסו לפרדס, אלוהים בן עזאי, בן זומא, אחר זה אלישע בן אבויה ורבי עקיבא. אמר להם רבי עקיבא, כשאתם מגיעים אצל אבני שיש טהור, אל תאמרו מים מים, שנאמר דובר שקרים לא יקולן נגד עיניי. ומה קרה לאלישע בן אבויה? קיצץ בנטיעות, כלומר כפר בעיקר. רבי עקיבא היחיד שאת נכנס לשלום ויצא בשלום. אדם המדרגה הזאת, כל נקודה יכולה להיות פגם. אומרים מים מים, תיזהרו, דובר שקרים לא יקול נגד עיניי. כלומר, באמת, במדרגה הגבוהה הזו, אז אלישע בן אבויה חזר אחורנית, עד לנקודת ברית המילה. ואם שם היה פגם, אז נגמר, צריך שהכל יהיה מושלם. ואיך רבי עקיבא נכנס לשלום, יצא בשלום? הרי רבי עקיבא הוא זה שהיה בעל תשובה. הוא היה בארץ 40 שנה, אבל רבי עקיבא היה תוך תוכו טהרה צרופה. הוא ביקש להגיע אל בורא עולם, רק לא ידע איך, הלך בדרכים הפוכות. גם רבי עקיבא עשה חשבון נפש והלך אל תוככי תוכו. ואז הוא ראה שתוככי תוכו היה טהור, ולכן הוא נכנס לשלום ויצא לשלום. שבת שלום לכם ולהשתמע לכם.